ואנחנו עם כיכר העצמאות של נתניה, היפה והטובה, מאזור הטיילת, קולנוע אסתר, ההיסטוריה שאני מספר שם הרבה סיפורי מעפילים, ועליית אף על פי כן, 1937 עד 1940, אף על פי שאתם הבריטים לא רוצים שנעלה לארץ, אנחנו עולים ונעלה. וכאן קצת ציורי בד, על האגף שהתפוצץ לו באיזה ערב שבת אחרי מספר שנים, זה 6-7-8. אמורים לעשות משהו אבל לא עושים כלום. יש פה בית כנסת של יהדות תימן, וגם זה מוזיאון יפה של פרד שחלימי, בית הדסה, משרדים קצת רפואה. ומפה והלאה אנחנו נלך בשון זליזה, ברחוב הראשי של רחוב הרצל, אפשר לקרוא את ציר ההתפתחות של נתניה. עוד אפשר לראות את בית הכנסת הראשון עוד מעט מצד ימין, בית הספר הראשון דלק מצד שמאל, אפשר לראות את הקלייזמרים, אפשר לראות עוד את המזרקות השונות, סגנונות בנייה, זאת אומרת גם הבאוהאוס, סגנון הבינלאומי, וגם את הסגנון הדי קיצ'י של השנות ה-50, 60, 70, כמו שאפשר לראות פה למטה, שילוב של עסקים עם עם מגורים. בכלל, אז לספר את הסיפור של נתניה, הסרג'נטים, ההתחלה, הפרדסים, יהלומים, כל דבר פה זה משהו, הפיכתה ממושבה לעיר, על עובד בן עני, בן עמי, דנקנר, משה שקד, איתמר בן אבי, ועוד ועוד. הרבה דמיות מרתקות, החל מהשם, משמו של נתן שטראס, כן או לא, או נתניה, וההמשך. לורד שחקים, גרפיטי, ובית הכנסת בסגול לבן. גלגל, איזה יופי. Да, Господи, для нее принесет. אל תגידו תלכו, תגידו נלך יחד. Продолжение следует...